נושא התחבורה הציבורית, נושא שהוא בוער, עדיין מעדיפים את קופסאות הפח שנוסעות על הכבישים, עכשיו יש הרבה מכוניות חשמליות, חושבים שבזה פותרים, אבל זה לא הפתרון, הפתרון הוא תחבורה ציבורית, אבל גם כאן יש בעיה, כשבונים פרויקט שאפתני, בעייתי מאוד, פרויקט המטרו. אורית בן טוב קוגל, את פעילה בתחום הזה מרעננה, והנושא הזה בוער לכם בעצמות מהרבה סיבות. אז דבר ראשון, בואי תאמרי מה העמדה שלך ושל חברייך וחברותייך למאבק לגבי המטרו. קודם כל, מאוד חשוב לי להדגיש שאנחנו כולנו בעד תחבורה ציבורית, בעד שיפור התחבורה הציבורית, בעד מטרו באופן ספציפי. אנחנו חושבים וחושבות שצריך לשפר את התוואים, את החוק שמסביב לכל את הרגולציה, נקרא לזה ככה, שסביב הדבר הזה, ודחוף. יש הרבה מה לשפר, אוקיינוס של נושאים, לא נספיק לזכור כאן את כולם, אבל נדגיש כמה מהם. כל מי שמצוי בחוק הזה ובפרויקט הזה מרגיש שבעצם זה לא פרויקט לתחבורה ציבורית, אלא זה פרויקט לנדלן. זאת אומרת, מה שמטריד את אלה שעושים אותו זה לא כל כך איך אנחנו נגיע ממקום למקום, אלא איזה עסקאות נדלן יעשו סביב המקום. נכון. מה שקורה זה דבר כזה. כל הפרויקט מתחלק גם לתכנון וגם לרגולציה, לחוק. גם החוק מדבר בעיקר על נדלן, כמעט ולא תמצא בחוק משפטים שמדברים על תחבורה, לא מכיל תחבורה, הוא מכיל נדלן. התוכנית בכלל מטורף, זאת אומרת גם המיקום של התחנות הפתיע הרבה מומחי תחבורה שחושבים שמיקום התחנות הוא לא תחבורתית טוב, אלא יכול להיות, אני רומזת לזה די בבירור, שכנראה השיקול היה נדלני. מעבר לזה, הצמידו למטרו תמה שלמה שקוראים לה תמה 70, והתמה הזאת משתלטת על ה-DNA של הערים, משתלטת על התכנון של העיר, ומדובר על 24 ערים, בגוש דן, בשפלה, בשרון, כל ערי המרכז, הרציעה ידועות, ואנחנו פשוט היינו בשוק, איך נטע, שהיא גוף תחבורתי תשתיתי שאמורה לתכנן תחבורה, מנהלת תכנון של תמ"א 70 שמשתלטת ככה על הבינוי של הערים. מה שאת בעצם אומרת, ואלה תהיות ששמעתי את זה מהרבה כיוונים, שאתה מוצא שיש תחנות של המטרו במקום שומם, ובסך הכל מדובר בהשבחת קרקע לנדלן. כן, כי סביב התחנה, המוטו שסביב התחנה, בטבעות, יש שלוש טבעות, בטבעות שונות, ילכו ויתנו זכויות נדלן מרביות. וזה נועד לשתי מטרות, א', לפיתוח נדלני מכוון על ידי נטע, ולאו דווקא מה שהעיר צריכה, ולאו דווקא מה שהוועדה המקומית חושבת שחשוב, ולאו דווקא מה שראש העיר, שהוא נציג הציבור של התושבים, חושב שחשוב. התמה הזאת היא תמה שפשוט מונחית על ידי נטע, בטבעת הכי פנימית, קרוב לתחנה, יבנו אלה עם הזכויות נדלן המטורפות, הכי גבוהות, וכך הלאה. יש שלוש טבעות שיושפעו מזה. זה נותן להם שני דברים. א', הם ישלטו על פיתוח הנדלן, ואז אם יש נדלן אז צריך תחבורה. הם בונים את זה הפוך. אם יש נדלן צריך תחבורה. עניין שני, זה נותן להם קר נרחב לגבות מיסוי מטורף. גם מתושבים, ואגב, גם מבעלי עסקים. עכשיו אפילו יש עוד מס חדש בחוק ההסדרים.
רגע, אני לפני זה רוצה להתעסק, כי אני זוכר למה הוקמה נטע. זאת הייתה חברה שאמורה לפתח את הרכבת הקלה שתחבר בין פתח תקווה לבת ים או משהו כזה. זה היה משהו מאוד תמים, אבל זה משהו שגדל וצמח לממדים שאני חושב שגם אלה שהקימו את נטע לא חלמו על זה. נכון, אמר קרמל שמה הכהן, וכמה הזדמנויות זה הגולם שקם על יוצרו. עוד הגדיל ואמר, זו מפלצת שאי אפשר להתמודד איתה. אז זה גרוע מאוד, זאת אומרת, במקום שמשרד התחבורה יתמודד עם נטע, נטע שולטת פה על הכל, על הכל, לא רק על משרד התחבורה, גם על הנדלן. כן. ואלה שאנחנו מדברים על ממשלה ימין על מלא, שאמרו שהבעיה שלנו משילות, אז אל תרוצו לבית המשפט, הנה דוגמה למשילות, יש לכם חברה שאתם אמורים לתת לה את ההוראות מה לעשות, והיא נותנת לכם את ההוראות מה לעשות, עושה מה שהיא רוצה, וזה הכל תחת הגדרת המשילות. נכון, עושה מה שהיא רוצה, אבסולוטלי. משתלטת, פשוט משתלטת על הרשויות המקומיות, על כל הרשויות האחרות, על כל הרגולציות, עוקפת את כל החוקים הסביבתיים וגם את חוקי הבטיחות, נדבר על בולענים אז נבין, ממש עושה מה שהיא רוצה עכשיו, רוב ראשי הערים שדיברנו עליהם, אנחנו מדברים על 24 רשויות במטרו ופחות רשויות ברקל, בעצם נגד העניין הזה, ויש להם הרבה השגות, וחושבים שצריך לתכנן את זה ראוי יותר, ואיתם, עם ראשי הרשויות, עם נציגי הציבור של התושבים, שנבחרו על ידי התושבים ולא על ידי פקידים. בעצם הפקידות בנטע מכתיבה פה הכל, וזה מטורף, הם משתוללים על זה, זה לא עוזר. עכשיו, בין היתר זה לא עוזר, כי חולדאי, שהוא היה ראש פורום ה-15, הוא בעצם איתם, עם נטע. מסיבותיו שלו, אתה יודע, יש הרבה השערות, אבל אני לא הייתי נכנסת כאן להשערות, כי אין לי הוכחה, אבל מאינטרסים כאלה או אחרים, הוא נכנס לנעליים של שיתוף פעולה עם נטע. הוא נותן גיבוי כמעט אוטומטי לנטע. עכשיו, ברגע שזה קרה, אז פורום ה-15 נחלש, כי תל אביב היא עיר מאוד משפיעה. מה שאנחנו עכשיו רוצים לעשות, זה לכנס את ראשי הערים, כל אחד את ראש העיר שלו, ולומר, בעצם חבר'ה, שנת בחירות, לא שנת בחירות, אנחנו רוצים שאתם כגוש אחד תתנגדו, אז מה אם חולדאי יצא החוצה? אתם נגד העניין, אתם צריכים לפעול ביחד. אנחנו מדברים על אוטונומיה של ערים, ועם כל הכבוד חייבים להתייחס אליהם, הם נבחרי ציבור, לא פחות מנבחרי הציבור שבכנסת, וצריך להיות פה איזונים, אנחנו מדברים על איזונים, השלטון המקומי צריך לקבל את הכבוד המגיע לו ולא להתעלם ממנו, ושוב אני חוזר לנושא המשילות, רצים לי לבתי המשפט, הנה דוגמה מאוד מאוד מובהקת של חוסר משילות, פשוט השתוללות של חברה שהיא נכון, ממשלתית וקיבלה את הגיבוי, אבל זה לא התפקיד שלה. יש חברי כנסת, יש ראשי ערים, וכמובן יש אזרחים, אל תשכחו גם אותם, וזה מביא אותנו אל המקום שבעצם היום אין עיר באזור השפלה, השרון, הנה אני שומע בכל מיני מקומות, יש בולענים, זאת אומרת שהחפירות התת-קרקעיות האלה בסופו של דבר נעשות גם בצורה לא מקצועית, והתוצאה היא סכנה לחיי אדם. מה שקורה כשהגשנו התנגדויות, ועוד לפני אפילו שהתאגדנו כתושבים, אבל אחר כך כשהתאגדנו הבנו שכולם הגישו את אותם התנגדויות בערך, התברר לנו ממומחים כמו גיאולוגים, כמו מומחי קרקע למיניהם, הידרולוגים, גיאולוגים אמרנו, וגם קונסטרוקטורים, שיש פה בעיה עם הקרקע בכל אזור המרכז, גם בשפלה, גם בשרון, גם בתל אביב, מדובר או על אדמה חולית על מים, או על אדמת חמרה מעורבת בחול על מים, מה שמשותף לאדמה הזאת בכל אזור המרכז זה ש היא נסחפת, היא פשוט נסחפת, ומהתהום
בכל האזור הזה הם גבוהים, הקרקע רטובה בגדול. מאחר והקרקע רטובה וזה אופי הקרקע חולי סלש פוצי, הקרקע שנסחפת, נסחפת משתי סיבות, א', מחפירות מסביב, זה יכול להיות גם לא רכבת קלה או מטרו, זה יכול להיות גם בינוי בעוצמה מטורפת, כמו שקורה היום בערי המרכז, מבלי להשגיח על המינון של השפלת מי התהום. המינון של השפלת מי התהום מוריד את רמת מי התהום, וגם מפנה מקום לקרקע שנסחפת, גם מסייע לקרקע להיסחף. איך אמר האדריכל ישראל גודוביץ', הוא אמר, המים הולכים לאן שבא להם. הם לא שואלים אף אחד לאן ללכת. כן, אין חוק שאומר להם לאן ללכת, וכל היומרה הזאת של, ואני רואה את זה בהרבה מקומות, של אני אנהל את המים, בוא נאמר קצת צניעות, לא תזיק לאף אחד, לאף מתכנן, לאף אדריכל ולאף ראש עיר. עכשיו, אי אפשר להשוות בין כל פרויקטי הבינוי האחרים לבין פרויקט המטרו א'. כבר היום בפרויקט הרק"ל אנחנו רואים, הרק"ל נכנסת מתחת לאדמה לאורך 100 קילומטרים, לא כמו המטרו. החפירה שם היא חפירה פחות אינטנסיבית, פחות גדולה. רק לאורך קטעים מצומצמים. עכשיו, אם כבר אנחנו רואים לאורך הקו האדום, הקו הראשון, התרבות של בולענים, זה אומר דרשני. ואם פרופסורים לאיכות הסביבה וגיאולוגים ומומחים שונים נתנו לנו גם בחוות הדעת, וגם אתה רואה את זה בכלי התקשורת מדי פעם, נתנו חוות דעת שבעצם החפירות של הרק"ל מורידות את מי התהום, היום, נכון להיום, 15 מטר מתחת לפני האדמה, איפה אנחנו בעצם נסיים עם מפלס מי התהום? ברגע שהוא יורד למטה, זה יתרבו הבולענים. צריך לדעת איך לעבוד עם ההשפלה הזו. זה מומחיות אדירה שלא נראה שהם משקיעים בה, מכיוון שאם כבר הורדתם אחרי קו אחד 15 מטר, אני חושבת שצריך לעצור, לחשוב, להביא מומחים, אולי מחול גם, דרך אגב גם בחול לפעמים זה קורה, אני יכולה לתת דוגמאות גם מחול, בדרך כלל זה אדמות שהן ליד הים. בואי נאמר כך, אנחנו לא את ולא אני מומחים לדבר הזה, ואנחנו לא מתאים להיות, אבל הדבר הזה זה נועל עצור מיידי, וללכת לבדוק, אולי כל הפרויקט הזה לא מתאים למקום. בסדר גמור, לא הכל חייב להיות אותו פתרון אחיד לכל מקום בעולם, ויש אפשרות למצוא פתרונות חלופיים, אם לא מטרו, אז משהו אחר, אבל אי אפשר לפעול במקביל. זאת אומרת, מצד אחד פה יבוא מכוניות הוא מטורף, עכשיו במקום בנזין מביאים הרבה חשמליות, עדיין יהיה צפוף בכבישים, כל מה שעושים בתחבורה הציבורית, עכשיו יש את פתרון הקסם מתחת לאדמה, אנחנו רואים שגם שם יש בעיה, אז צריך למצוא איזה פתרון אחר חכם, ולא להסלים מחויבות ולהגיד, זה מה שאנחנו נעשה, זה כי אנחנו רוצים, מה? נדלן, כי אנחנו רוצים להתקל בבולענים, כי מה? אנחנו רוצים לממן את המטרו מהמיסים? לא ברור, לא ברור. זאת אומרת, יש פה מדיניות שהולכת אחד נגד השני, הפוך, והכל מסיבה אחת, שאין פה משילות. אין פה קבלת החלטות מסודרת, הכל פה הולך מן היד אל הפה, ואחד עושה ככה, אחד עושה ככה, ולכן גם לא מפתיע שחברה כזאת כמו נטה, הם נכנסו לתוך וקום. אין קבלת החלטות, אז הם נכנסו לשם. זה בסדר. הם בהחלט נכנסו לתוך וקום, אנחנו רואים כמה הם התקדמו בין שתי הממשלות, כשכולם היו עסוקים בבחירות. אנחנו רואים כמה הם מתקדמים עכשיו, כשכולם עסוקים ברפורמה המשפטית ובהפגנות וכו וכו. אנחנו רואים שהם בדיוק תופסים את הוואקומים האלה ומשתלטים על משרדי הממשלה. בכל ועדות הכנסת רואים לוביסטים שלהם ושל יזמי נדלן ושל יזמי תשתיות. משתלטים גם על הוועדות. אנחנו בתור צופים, בתור אזרחים שצופים בוועדות, ממש רואים את זה.
הם נוכחים וזה שם, והם חומר זה חומר למחשבה לאזרחי ואזרחיות ישראל, לא משנה אם אתם מהימין, מהשמאל, בעצם גונבים לנו את המדינה. זאת אומרת, עוד מעט נקום, ומקום שחשבנו שהוא שלנו, יהיה שייך לאיזה ידיים פרטיות, כמו שאנחנו רואים את זה בכל מקום. הנה, נמל חיפה עכשיו נמכר להודי, לאט לאט אנחנו נמצא שבעצם הנכסים שלנו הם בידיים פרטיות. אז בעצם, מיקי, אנחנו אומרים דבר פשוט. כשאני או אתה עושים פרויקט, אנחנו קודם כל בודקים ישימות, בודקים כמה תנאים הכרחיים לקיום הפרויקט. פה לא עשו את זה, או שאם עשו את זה, מסתירים את זה מהציבור. אנחנו לא ראינו דוח גיאולוגי עמוק ומסודר שיכול להיות נגיש לציבור. לא ראינו איזה בדיקות הם עשו קודם. עכשיו, הם לא עשו בכלל בדיקות קרקע, הם רק עכשיו מתחילים את בדיקות הקרקע. הם רצו על תכנון, הם רצו על רשות המטרו להקים אותה, עכשיו יש מכרז למנהל רשות המטרו, ג'ובים, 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 אבל אנחנו לא רואים שהם עשו את הבדיקות הבסיסיות לפני, לראות בכלל שהפרויקט הזה ישים, לפני שמעבירים לכם מאות מיליארדים, וכבר 75 מיליארד עברו לנטע עבור רשות המטרו. לפי חוק ההסדרים, אגב, למרות כל הפרסומים בתקשורת של מירי רגב, לפי חוק טיוטת חוק ההסדרים, סליחה, לא, המזכר. אז נטע היא זו שתהיה אחראית על רשות המטרו. אז אתם רצים קדימה עם הג'ובים לפני שאתם בדקתם ישימות, רצים קדימה עם התכנון לפני שבדקתם ישימות, עם הכסף, עם הכל. טוב, אנחנו מכירים את הדברים האלה. אני זוכר שבזמנו כשהקימו את כביש חוצה ישראל, שאלתי למה כביש? למה לא רכבת חוצה ישראל? אז אמרו לא, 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 כביש זה הפתרון. ואני לא אכנס עכשיו לכל מה שהלך שם ולמה זה הלך ככה. עכשיו מדברים על הרכבת, מתחילים סוף סוף ב-2026, כעבור המון שנים, מתחילים לחשוב על רכבת, כי מבינים שהכביש הוא לא פתרון. אז אנחנו רואים שהגישה הזאת היא לאורך כל הדרך. זה לא רק ממשלה הזאת, לא קודמתה, זו תפיסה ממשלית, ולא משנה מי הממשלה, יש פה השתלטות של גורמים אינטרסנטיים פרטיים בתכנון המרחב הציבורי שלנו. אבסולוטלי. כן, נכון. עכשיו בואי ניכנס לעוד סוגיה, שהיא סוגיה שאני לא יודע איך להגדיר אותה, כי אנחנו מדברים שאנחנו מדינה שמתחשבת באלה שיש להם קשיים, נכים וזקנים, אז אנחנו רואים שגם בזקנים מתעללים, עכשיו רוצים לקצץ להם בקצבת הסיעוד, למי אתה פונה? דווקא לאלה. אז אני מבין שבבית לוינשטיין בנו משהו מעניין, אני אומר את זה בציניות. כן, מאוד מעניין. היו תוואים שהוצאו לעירייה, לוועדה מקומית, למהנדס העיר. היו מספר תוואים שגם נבחנו בסקר של נטה. כל התוואים יכלו לאפשר תחנה בבית לוינשטיין. הם בעצמם תכננו תוואי אחד, הם זה מנהלת הקו הזה, מנהלת הקו בנטה, תכננה תוואי, שיש בו תחנה בבית לוינשטיין. בית לוינשטיין, אני לא צריכה לספר לאף אחד, הוא בית החולים השיקומי הכי גדול בארץ, ומוגבלי התניידות מגיעים אליו הרבה יותר מכל בית חולים אחר אפילו. בכל בית חולים מגיעים כמובן מוגבלי התניידות וחייב נגישות, אבל פה מוגבלי התניידות מגיעים מכל הארץ, מכל קצוות הארץ, כולל נכי צה"ל, וכולל כל ארגוני הנכים מאחורינו, כל ארגוני הנכים, קופת חולים, בית לוינשטיין עצמו, משרד הבריאות, ביטחון, משפטים, נגישות ישראל, כולם מאחורינו, חלקם הגדול, האמת, חלקם הגישו אפילו השגות, למשל נגישות ישראל, למשל בית לוינשטיין הכללית, לא עוזר, פשוט לא עוזר, הם בחרו תוואי מכל התוואים שאפשרו תחנה, הם ליד בית לוינשטיין, הם בחרו תוואי שלא מאפשר נגישות בכלל. 1.2 קילומטר יש פער מרחק בין התחנה לבין בית לוינשטיין. לא הגיוני בעליל.
ושלא יספרו לנו סיפורי מייסס שאי אפשר, מכיוון שהיו תוואים קודמים, במיוחד תוואי אחד שהומלץ על ידי מנהלת הקו, שאפשר תחנה בבית לוינשטיין. פשוט באישון לילה הם הפכו את הקערה. ייתכן שזה הפריע לאיזה שהם יזמי נדלן, יש לנו כל מיני השערות שאין לי רצון כרגע לקרוא בסוף בשמות. אנחנו נראה, בסוף נראה איזה מגדל שקם או משהו כזה, אז נבין קמים, את אנחנו הסיפור. יודעים שקמים מגדלים בני 22 קומות, שזה כן. מאוד זר לרעננה, כבר אנחנו יודעים שקמים. זה מה שקרה באולילנד, אף אחד לא ידע עד שפתאום צצו מגדלים, ואז הבינו שיש סיפור ואנשים ישבו על זה בכלא. וחבל ש... אנחנו כבר יודעים שקמים מגדלים. כן, זה פשוט טרגדיה של... סטארט-אפ ניישן, אני אומר את זה עם הרבה גיחוך, כי אנחנו מדינה שהחלטורה היא מצד אחד, זאת אומרת אין פה שום תכנון מתכלל, מצד שני יש אנשים שמתעשרים על הגב של זה, כי הם הבינו את השיטה, והכל אפשר לעשות במדינה שאין בה, שוב אני חוזר על הסיסמה, של נתניהו וכל האחרים, משילות זה מה שחסר, הנה המשילות שלכם. שאתם נותנים לחברה שהייתה צריכה לעשות את מה שהממשלה אומרת לה, והחברה מכתיבה לכם מה לעשות. ועוד הרבה דברים כאלה שקורו. ולא שומרת על חיי תושבים ובריאותם, כי אם זה יעבור מתחת לבתים, זה ברור שתהיינה בעיות, ומבנים יהרסו, וחס וחלילה עלולים להרס גם עם תושבים בתוכם. זה שקרה לנו ניסים עד עכשיו, אנשים לא נפגעו, זה לא אומר שזה לא יקרה ברגע שזה יהיה מתחת לבתים. בית שמתמוטט לא תמיד מודיע לנו על זה, לפעמים זה קורה באמצע הלילה, הסדקים המהירים האלה וחריקת הדלתות, שזה קורה באמצע הלילה, זה קרה כבר למשל בפלורידה, נהרגו 100 תושבים, אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. כן, צריך להבין שהדבר הזה שחופרים מתחת לאדמה, יש בזה המון סיכונים, ומדברים על זה, על הסיכונים הללו, לא למהר לעשות חפירות בשם עקרונות כאילו ציבוריים, תבדקו את זה טוב, כי החיים שלנו תלויים בזה, והרבה אנשים שגרים מתחת לחפירות, שומעים את החפירות, וצריך להבין, זה בהתחלה אתה רק שומע, אחר כך גם הבניין יכול ליפול, וזה פשוט הפקרות. הפקרות, ממש הפקרות, ממש. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משפט שתיים לגבי התחבורה הציבורית קיימת. תחבורה ציבורית קיימת רק נהייתה יותר גרועה בשנים האחרונות, כאילו יש יד מכוונת שגורמת לזה שהתחבורה הציבורית לא תיתן אפילו את מה שהיא נתנה לפני שנתיים, שלוש וארבע. קווים מתבטלים לא תמיד לצורך, לא תמיד בגלל הרקל, אם זה בגלל הרקל אז אין ברירה כביכול, אבל הרבה פעמים אנחנו מבינים שזה כאילו יד מכוונת להגיד לנו חבר'ה תטענו בפקקים, הנה הרכבת הקלה מגיעה, הנה אנחנו מביאים לכם את הפתרון קסם, ולא בודקים, לא בודקים את נושאי הבטיחות כמו שאמרנו וכדומה. עכשיו לגבי תחבורה ציבורית קיימת, יש גם את העניין של הנגישות, יש שני דוחות מבקר מאוד חמורים, אחד מלפני שנה וקצת, והשני יותר ותיק, על נושא נגישות תחבורתית. אין נגישות תחבורתית בארץ, טוען מבקר המדינה. לא אני, לא אתה, מבקר המדינה, זועק לטיפול בנגישות תחבורתית, ואין. המטרו והרכבת הקלה הם כלים תחבורתיים נגישים, אז מה עשו ברכבת הקלה? בכמה תחנות לא אפילו לא דאגו לנגישות, למרות שזה כבר כלי נגיש, זה לא אוטובוס שעולים חמש מדרגות ויורדים ממנו. מוגבלי התניידות יכולים לעלות גם על רכבת קלה וגם על מטרו, לא דאגו לנגישות. למה? אני שואלת, היום בעידן המודרני, איפה לא דואגים לנגישות? באירופה, בארצות הברית, זה א' ב'. זה עבירה על החוק דרך אגב. נכון, אבל דרך אגב המדינה, כל החוק... המדינה היא מפירת החוק הראשונה. כן, אנחנו ביקשנו,
דיברנו על המשילות, הם טוענים שאחרים לא מפרים, לא מפרים חוק, אבל הנה, המדינה לא מקיימת את מה שהיא צריכה, היא צריכה לתת שירות טוב לאזרחיה. אני גר בירושלים, וכדי לנסוע לתל אביב, שאני רוצה לנסוע ברכבת, אני הולך 20 דקות, אני לא מקטר, זאת אומרת לי זה נהדר, זאת הליכת הבוקר, יופי. מה עושה בן אדם שהוא נחה? על מה להסתמך? על אוטובוס שעושה סיבוב בכל ירושלים עד שהוא מגיע לתחנה? מה הרעיון? ומה עושה בן אדם שהוא קשיש? אנחנו הולכים וצוברים, תודה לאל, שיהיו בריאים, שכבה של קשישים וקשישות, ומגיע להם תחבורה נגישה. נכון. עכשיו, דרך אגב, לבית לוינשטיין... מה שנקרא מדלת אל דלת. ולא יעזור לאף אחד, זה נקרא באנגלית door to door, זה בכל מקום בעולם, גם במדינות אפילו מפגרות יחסית, זה קיים, רק בישראל המפותחת, הס מלהזכיר. כן, עכשיו יש גם דוחות מבקר, אם אנחנו עוסקים בדוחות מבקר המדינה, יש גם דוחות מבקר המדינה על נטע והתנהלותה ברכבת הקלה מבחינה תקציבית ולוזים. וכשאתה קורא את הדוח, אתה אומר, זה מטורף, אני גר במדינת עולם שלישי, אתה שואל את עצמך. זה הרי לא יכול להיות, הם דוחים את הלוזים כאילו אין מחר, הם מעבירים מסעיף תקציבי אחד לשני ואין עקבות. זה מטורף. אנחנו גם כתושבים, אתה יודע, אתה פוגש המון אני צוותים... אני רק אומר, אורית, לחובבי ההפרטה, יש כאלה שאומרים, בוא נפריט, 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 בבקשה, קיבלתם, הנה, כך זה נראה. אם מי שחושב שחברות פרטיות עובדות טוב יותר מהחברות הציבוריות, בבקשה, הנה דוגמה. אבל דווקא נטע זה לא חברה פרטית, אבל זה חברה ממשלתית. חברה ממשלתית, אבל זה הוצא כחברה שעושה פרויקט. כאילו, אם ניקח אותם ונהפוך אותם למשהו אחר מחוץ למדינה, פעם פרויקטים כאלה היו נעשים על ידי מדינה. זאת אומרת, המדינה הייתה שולטת והייתה לוקחת עזרה מכל דבר. כשאתה לוקח חברה ממשלתית, זה חלק מתהליכי הפרטה. מחר גם החליטו שנטע תהיה חברה פרטית, זה גם יכול להיות. היא כבר מתנהלת כמו חברה פרטית. ולא תוקים, כי גם כשאת אומרת חברה ממשלתית, היא צריכה להיות חברה רווחית. כי חברה ממשלתית, קרי בחוק החברות, היא חייבת להראות שאת שורת הרווח. חברת חשמל טוענים כלפיהם, למה? למה הן צריכות להיות חברות רווחיות? יש פה הרבה דברים שמעוררים שאלות נוקבות לגבי החבות של מדינה כלפי אזרחיה, וחבות של רשות מקומית כלפי אזרחיה. ואם חברה ממשלתית או פרטית מכתיבה לכולם, יש לנו בעיה. צריך להבין שמאחורינו במאבק יש הרבה מאוד תושבים. יש 2 מיליון תושבים באזור המרכז שלא כולם מודעים בכלל לבעיות. אבל אני מדברת, אלה שהגישו התנגדויות, זה עשרות אלפי תושבים. טוב, אני זה מקווה שזה... לא קבוצה קטנה. כן, יש פה בעיה מאוד אקוטית. צריך ולא להסתיר מהציבור. השקיפות כלפי הציבור היא פשוט... ברמה לא נאותה למדינת ישראל, באמת, זה תת רמה, לא שקופים כלפי הציבור. כן. מבקשים מסמכים, לא מקבלים, וזה לא רק הצוות שלנו ברעננה, זה לרוחב כל הצוותים, אתה תשמע את זה. כן, יש חוק שמחייב לתת את הדוחות, אבל בסדר. אומרים לך, תקבל בעוד חודש, בעוד חודשיים, לא עוד, אנחנו אוספים את הנתונים, אנחנו רואים את זה בכל מקום. זה לא, בכל משרד ממשלתי זה לוקח זמן עד שהמידע חופשי. הרי יש חוק חופש המידע. אז אנחנו ביקשנו על פי חוק חופש המידע, וכל הצוותים מכירים את הפטנט הזה, ולא קיבלנו שום דבר. אנחנו רצינו להבין למה באישון לילה שינו אצלנו את התוואי כך שאין תחנה ליד בית לוינשטיין, אבל לא קיבלנו תשובה, וכנראה גם לא נקבל. אולי תקבלו מתישהו, כשיהיו להם מסמכים. הם מחפשים את המסמכים. הרי זה קרה גם עם משרד הבריאות, בזמן הקורונה עד היום, שהם לא מעבירים דברים. כל המשרדים הממשלתיים רואים את החוק הזה כנטל עליהם. אז אולי גם אנחנו נגיד שהמשרדים הממשלתיים הם נטל עלינו. אז יאללה, נשתחרר גם מהם. חבל, כן. חבל שכך הכל מתנהל. אורית בן טוב קוגל,
אני, מה אני יכול להגיד, את חושפת פה דברים, ואני יודע שאת גם חברה במטה לבינוי שפוי, וגם אני שם, וצריך באמת לעורר את המודעות לדברים האלה. חייבים. זה חובה ציבורית פה לפעול, לבדוק, לבחון, ולשקף את הבחינה האובייקטיבית, מקווה. תודה רבה לך. תודה.